טוב, אז כמו ששמעתי מהמנהל, זה הבית עכשיו. וכמו שאולי רובכם יודעים, הרב אליהו היה בתחילת דרכו מורה בבית ספר. אחר כך הוא המשיך בתהליך צמח, להיות דיין בבאר שבע, ואחר כך דיין בירושלים, אבל הוא התחיל כמורה. וכמורה, יש הרבה סיפורים על הדרך שהוא היה כמורה, אבל בגדול זה היה הערת פנים. יש פסוק אומר, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. הגמרא אומרת, אלה מלמדי תינוקות. מורים, זאת אומרת, למה יזהירו כזוהר הרקיע? מכיוון שהם צריכים להיות כל הזמן בהערת פנים גדולה מול התלמידים שלהם. בהערת פנים. ואני שמעתי הרבה סיפורים אחר כך על אבא, איך הוא היה בתקופה שהוא היה מלמד ומורה, שכל הזמן זה היה אמון גדול בתלמידים, אמון ביכולת שלהם, עידוד, חיזוק, חיובי, חיובי, וזה גם כן מה שאחר כך ראינו במשך השנים, שהיה צריך להדריך קהילה, להדריך קהל, להדריך מבוגרים, להדריך פוליטיקאים, להדריך, לא משנה, כל מי שצריך, כולם בסופו של דבר צריכים להעיר להם, ולהעיר מתוך אמון. ויש כמה וכמה סיפורים, אני יכול לספר לכם לעשות סיפור אחד, שככה נחרט בראשי, בהקשר לזה, פעם אני זוכר היה איזה כנס של ההסתדרות, כולכם בטח המבוגרים שבתוכנו זוכרים, שהסתדרות בעבר הייתה מין נושאת הדגל של חילוניות, של כל מה שהפך יהדות. זה היה כנס של הסוכנות, ושאלתי אותו, אבא, למה אתה הולך לשם? הרי שם זה ההפך. אז הוא אמר לי, בוא איתי. הבנתי שפה צריך, למה יש פה איזושהי הערה? באתי איתו, אני זוכר, היה שם אז המזכ"ל, ישראל קיסר, הוא היה שם, והיה שם כינוס גדול, הרבה אנשים, והסתכלתי על אנשים, אמרתי, אז מה אם זה כינוס של הסוכנות? יהודים טובים, נחמדים, באו לאיזה כינוס של זה, הרב דיבר, היה שם כזה, לא יודע, אפשר לומר אשרת שכינה, אבל זו התחושה הייתה. עוררות גדולה, כולם היו, ממש, ראית שם, כולם היו עם פנים מהירות. ואז בסיום הכנס הזה, ישראל קיסר ניגש לרב, נשק לו את היד. וזה צלם צילם את זה, וזה למחרת היה בכותרת באיזה עיתון, והייתה אחר כך איזה שרת חינוך, לא משנה שמה. אמר, מה זאת נשק יד לרבנים? אמר, נשקתי ונשק יד לרבנים, ככה חינכו אותנו וככה אעשה. אני זוכר את כל הרע שיצא, והבנתי, תפקידך להעיר. ואם המנהל אמר, מנהיגי חינוך, אז אפשר לי לומר לכם שני פרטים על מנהיגים. אחד, משה. משה, כולנו יודעים. שכשמשה רבנו אמר ואין לו יאמינו לי, שבדו שלך אמר, איך אמרת דבר כזה? הם מאמינים בני מאמינים. לכאורה משה היה יכול להגיד, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? אתה אמרת, אתה רוצה ממני שאני אגיד אמת? הם נמצאים במתת שערים וכו'. אז מה אתה מצפה שאני אגיד לך שהם מאמינים? מה הטרוניה כלפי משה?
יזהירו כזור הרקיע. כל דבר... אולי כמה אלפים. מה שאני כן זוכר, בשנת תשכ"ז, ששת הימים, כל הישיבות והאולפנות בכל הארץ, כולל ישיבות הסדר, כולל ישיבות גבוהות, 10-12. מאז צמחנו פי 3, מספר הישיבות צמח פי 30. יש היום ישיבות הסדר, ישיבות תיכוניות, אולפנות, אמר לי את זה, אלך לנגלת, 120 ישיבות תיכוניות, 120 אולפנות, למעלה מ-300 מוסדות, זאת אומרת, צמחנו פי 30, לא פי 3. מבחינה רוחנית, ומספרים של תלמידים זה כמעט פי 60. וככה גם בעולם החרדי. יש היום 150 אלף בחורי ישיבות, שזה מהפכה רוחנית. מה לשבת לבבך מתקיים בנו. לא רק קיבוץ גלויות מתקיים בנו, לא רק בניין הארץ מתקיים בנו, לא רק הארץ תנפירייה בעין יפה, לא רק הכבישים מתקיימים בנו, המהפכה הרוחנית קורית בנו. ברור שאתה לא תשמע על זה בערוץ 1 ובערוץ 2. אנחנו בתוך מהפכה של וזרקתי עליכם מים טהורים. זה מתבטא אצלכם, בתלמידים שלכם, ואנחנו באמצע התהליך. מה שקורה היום, אנחנו באמצע התהליך. יש לזה הרבה היבטים, הרבה מקומות אתה יכול לראות את זה, למרות שכלפי החוץ אתה שומע את מצעד הלהט"בים וכדומה. זה אומר שבעוד שלושה,
תזכרי. לא, רבי בעל הקונטרס היחיאלי, בעל תעני דיבור. הוא כותב את זה, רבי יצחק אלפיה. יש לו מאמר, הפעם אבא הראה לי אותו, נקרא מאמר הגאולה. הוא כותב את זה בשנת תרפ"ט. הוא אומר, ככל שאנחנו יותר מתקרבים אל הקודש, יש יותר לחץ מבחוץ. אל תיבהלו. תתבוננו טוב, תראו איך הפנים מתחזק. איך הפנים מתעצם, ועתיד להתעצם. כבר מתעצם, ועוד יתעצם. לא רק ישראל כלכלית מתעצמת, ועתידה להתעצם, לא רק חקלאית, לא רק צבאית, לא רק בינלאומית, אלא גם רוחנית. מתעצמת, ועתידה להתעצם. והתלמידים שלכם עתידים להיות בדור שבו כל המהלכים האלה יצברו עוצמה בכפל כפליים. צריך לדעת את זה. וצריך להכין אותם למשימה הגדולה הזאת. לתפקיד הגדול הזה. ונברחו בך כל משפחות האדמה. אשריכם, אשר חלקכם, אשריכם שזכיתם לתפקיד. הרב מחב"ד היה רגיל לומר על כל מי שזכה בפרס, משפט אחד. כפליים לתושייה. מה שקיבלתם, זכתם. מפה? כפול. תכפילו כוח, תכפילו עוצמה. אתם נוחו על זרי הדפנה, קיבלנו פרס, ותעמוד מילדת. לא. קיבלתם פרס, כפול. כפול עוצמה, כפול עשייה, כפול אור, כפול יזירו כזה אור הרקיע, כפול ככוכבים לעולם ועד, כפול בכל. חיזקו ואימצו מאוד, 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 מאוד. חיזקו. הסלחה. על אמיר, שכחת להזכיר שבית הספר שלנו, שנים על גבי שנים, היה בא לקבל את מסיבת הסידור אצל הרב, הרב השלום. לפניו היה הרב עוד יוסף, היה נותן לנו את הסידורים, אבל אחר כך הייתה מסורת בבית הספר, שאבא שלו, עליו השלום, היה נותן לנו את הסידור לכל ילד. שבוע פגשתי דוד חתואל, דוד חתואל לבית החינוך. כן. אני אמרתי לו שאני שומר שכר. בבית ספר שלו, שדוד חתואל, אני רק שומר שכר. השבוע פגשתי אותו, אולי עוד יפגוש אותנו עוד הערב, והוא השתדל מאוד להגיע, הוא נמצא בבאר שבע באיזושהי ישיבה חשובה. אז הוא ביקש, אומר לי, תקשיב, לחלק הראשון נראה לי שאני לא אספיק להגיע, שזה פה. אבל תגיד לרב שמואל, שמסורת הייתה מאז שהוא נכנס לאסף מימון, שאת התלמידים היו מקבלים את הסידור מהיד של הרב מרדכי אליהו. הוא מספר שהרב לא היה מפספס אף לא תלמיד. כל התלמידים עברו דרכו. הוא לא עשה מי שברך גדול. קיבל את כולם, הוא אמר, היה חשוב לו לפגוע... תלמיד לתת לו מהיד את הסידור ולברך אותו. הרב, בדידי הבא, עובדה, אם אפשר להגיד משהו בקשר לזה באמת. כן, כן. שר התורה של בית החינוך, הרב מרדכי. לפני כמה שנים, כשהרב היה חי, עליו השלום, היינו לוקחים שני אוטובוסים, ילדים והורים, ישר לבית במרכז הרוחני הקדוש, הרב. הילדים נשבים קדימה, ההורים אחורה. באמת, אני פה רוצה להגיד משהו על הענבה שהייתה לרב. של הרב מרדכי אליהו, עליו השלום. איזו ענבה. הייתי קם, אומר כמה מילים, יושב. הייתי אומר לרב שיקום ידבר, אנחנו באנו לשמוע את הרב, את מרן. הוא אומר לי, לא, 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 תדבר אתה. איזו ענבה. שידעו מי אתה. כן. ככה היה. ככה היה, באמת, במילים האלה. ממש ככה. ולאחר מכמר, היו מלדים את הילדים הקטנים, איך מנשקים את ידיו הקדושות של הרב. ילד, ילד, הולך לרב, והרב בסבלנות. באמת, הרב היה בסבלנות. עם צילומים. לא היה לו זמן. הרב היה עסוק. הרבה אנשים, אני זוכר, היו צובעים על פתח דלתותיו, לדבר עם הרב, עם מרן, עליו השלום. אני אומר לו, קודם כל הילדים, ככה יום. ילד, ילד, ילדים קטנים בני שש, שבע, ניגשים לרב, נשקים את ידיו הקדושות. והרבי סבלנות, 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 עד שגומר את כולם. סיפר לי מישהו שפעם הגיעו לרב, ו... קבעו קבוצה, כמו שטוב מתלמידים הגיעו, חיכו למטה, והרב לא יורד. הראה למשרד לראות, אמרו לו, תראה, נמצא שגריר גרמניה בישראל, נמצא אצל הרב. אמר, ילדים מחכים. אמר, השגריר נמצא. אמר, רק תגידו לו שהילדים מחכים.
אמרו, תגיד. דפק, אמר לרב, הרב, ידים מחכים. אמר, חכה. אדוני השגריר, תודה רבה על הפגישה, הכל יהיה בסדר. חתך את הפגישה איתו. אמר לו, מה? אמר לו, יש לי משהו מאוד דחוף. מאוד חשוב, וזה. אמר לו, מה, ראש הממשלה, שר הביטחון, מה קרה? ילדים? יש הרבה סיפורים כאלה. זה ככה, הוא היה, כמו שאתה אומר, זה היה. ולמה? כי הוא ידע, אני חושב שהוא ידע, ידע שהילדים האלה שהוא נתן להם, הם הילדים של הדור הבא, וצריך לתת להם את עתיד הדור. וצריך לתת להם את התחושה שהם העתיד. אני רוצה לספר לכם שהוא סיפור, אתם מכם חנכים, לפי דעת, בעיניי חשוב מאוד. ספר לכם מעשה. אני פעם פגשתי כיתה של תלמידות י' ב' ושאלתי אותם, מי מכם שמחה במציאות של החיים שלה? שמחה בעצמה. שמחה במה שיש לה. ומי יש לה איזה תסכול מהמציאות שלה? כמו שציפיתי לצערי, 50-50. לא 50-50 ולא 80-20, 100-0. 100% לא שמחות בעצמם. לא שמחות בעצמם. ומאיפה זה בא? יש הרבה סיבות, כל אחד יכול לתת את ה... אבל המציאות היא זה המציאות הזאת. יש איזה מקום של תסכול ופספוס. יכול להיות, זה יכול להיות בעיה לאומית. זאת אומרת, 1900 שנה הפכו אותנו לאחראים על כל הרעות שבעולם. אז נשאר בנו קצת המקום הפגוע הזה. אז אדם מרגיש, אולי, לא יודע אם זה הסיבה. אולי מייצבים להם דגם שהוא לא יכול, לא מציאותי. אבל, אמרו לי, אמרתי להם, זה נראה לכם נורמלי, שאלוקים ברא אתכם שתהיו כולכם תוסכלות? הוא יהיה, לא, זה המנוע להתקדמות. אמרתי לי, מנוע להתקדמות זה מתוך שמחה, מתוך אמונה, מתוך ביטחון, מתוך ישמח השם במעשיו. לא מתוך תסכול. לא מתוך רגשי נחיתות, לא מתוך רגשי פספוס. שבת בת 17, 18, תרגיש כבר שהיא לא בסדר? עוד לא התחלנו. אמרתי להם, מהרי הקדוש אומר, תחנון מותר לומר פעם בתפילה, לא יותר. אל תגיד תחנון אחרי תחנון. פעם, יש זמן. אומר האריזל, תפילה צריכה להיות מתוך שמחה עצומה. אומר, כמעט כל רוח הקודש של הבן אדם תלויה בזה. תלויה בזה. הוא כותב את זה גם בשער הקרמות וגם בשער הקודש, הוא כותב את זה. שתיים מקומות. אומר, רק בתחנון, מתוך קצת יותר צוף. זהו. אבל כל התפילה כולה צריכה להיות מתוך שמחה. שמחה. ישמח השם במעשיו. שמחה שאתה חי פה, שמחה שהקדוש ברוך הוא נותן לך עיניים, אוזניים, שמש, זורה, את הכל. תשמח במציאות שלך.